כבוד המנחה, קהל נכבד, שמענו כעת את האוטונומיה לפי זאב ז'בוטינסקי. בלי ספק, תוכנית מחושבת, שקולה, מרתקת ומעניינת. אבל חסר בה איזה יסוד אחד קטנצ'יק. נושא הביטחון. משהו קטן שבקטנים. האוטונומיה של בגי עסקה בראש ובראשונה בנושא הביטחון. ז'בוטינסקי לא יכול היה לחזות את מה שיתהווה בישראל לאחר שתקום מדינה יהודית. איזה שלטון יהיה. לכן הוא לא עסק בזה. אבל אם אנחנו מעלים את רעיון האוטונומיה, אנחנו חייבים לשים בראש מאוויינו את הסוגיה של ביטחון מדינת ישראל ואזרחיה. ובכן, כדי לדון באוטונומיה של בגין, צריך לראות את הרקע של הדברים. עד 1977 היה שלטון של מפלגת העבודה. נכון, בגין ויוסף ספיר היו בממשלה, ממשלת אחדות לאומית, והשתתפו בדיונים, אבל הם לא הכתיבו ולא העבירו את המדיניות שלהם לכלל החלטת ממשלה. איזו מדיניות ביטחונית, מדינית, הייתה בישראל עד 1977. מי ששלט מפא"י, מפלגת העבודה, המערך, התפיסה של מפא"י, מפלגת העבודה, הייתה הירדן גבול הביטחון. פשרה טריטוריאלית. בהכרזה פומבית, מדינית. משא ומתן, עם מי? עם ירדן, לא עם פלסטינים. דהיינו, תפיסה שביקשה לקבוע שהסכם שלום עם ירדן, באשר ליהודה ושומרון, או מה שקראו הגדה המערבית, יהיה מבוסס על זה. א', תהיה פשרה טריטוריאלית. ב', ישראל תשב על גבול הירדן כדי לגונן על המדינה מפני כל תופעה או מלחמה אפשרית מצידה של ירדן. תוכנית אלון הייתה תוכנית שביקשה לוותר, שהודיעה והייתה נכונה לוותר על השומרון. ואז הנושא נבחן בכמה דרכים. לא היה מישהו בעולם שיכול היה להאמין ולהעלות על דעתו שאיזשהו גוף ערבי, מדינה, ירדן, מצרים, סוריה וכל מדינה אחרת תהיה מוכנה או שיהיו מוכנים לפשרה טריטוריאלית. ואני מודיע לכם שגם בגין ניסה לבדוק אפשרות של פשרה טריטוריאלית. לא שהוא רצה בה, אבל רצה להיות משוכנע מה המצב האמיתי. הוא שלח את משה דיין למלך חוסיין, ודיין הציג בפניו את תוכנית אלון. התשובה של חוסיין, למי שאיננו יודע, totally unacceptable. לא בא בחשבון לשכוח מזה. כלומר, לא היה עם מי לנהל מסע ומתן, אבל גם לא היה על מה לנהל מסע ומתן. כי היה ברור, כפי שדיין
השתמש בביטוי בספרו, לנצח תאכל חרב, אין סיכוי להגיע למסע ומתן שלום במדיניות של מפאי מפלגת העבודה, עד בואו של בגין. בגין, אם כן, א' בחן, ידע שאין לזה שום סיכוי, ולכן אותו בגין שאמרו שאם הוא יעלה לשלטון יהיו מלחמות, כלומר הוא יגרור מלחמות, אותו בגין שקל את הדברים ואמר, אני רוצה שלום. עשה את השלום עם מצרים, אבל הוא רצה גם פתרון לבעיה של תושבי יהודה ושומרון. תשימו לב לביטוי, תושבי יהודה ושומרון. למה? כי הוא גם ידע שמצרים לא תחתום הסכם שלום עם ישראל כשהיא כאילו מוותרת, זונחת את הנושא של ערבים, של ערביי יהודה ושומרון, או מה שהם קראו העם הפלסטיני. לכן הוא העלה רעיון שיש בו לכאורה להתגבר על הבעיה, קודם כל הטריטוריאלית. אין אפשרות להגיע להסכם של ריבונות ביהודה ושומרון, לא לנו ולא להם, להם זה ירדן. לכן אמר, העלה את הרעיון של אוטונומיה. אבל תשימו לב, בגין לא ויתר על ארץ ישראל. בגין עמד בכל תוקף, המסע ומתן היה קשה ומר, הרבה מעת לעת גם היו משברים גדולים בקמפ דיוויד. ובגין עמד על דבר אחד, שניים, יסודיים ביותר. אוטונומיה to the inhabitants of Judea and Samaria. לתושבים, לא לשטח. וזאת, שאם מדובר על אוטונומיה לשטח, משמע, ואתה הלא אומר אוטונומיה לתושבים, זאת אומרת, בכל מקום שהם נמצאים, התושבים הערביים של יהודה ושומרון. אז אם אתה אומר לשטח, זה אומר מדינה פלסטינית. לא רק שבגין שלל מדינה פלסטינית, גם מפלגת העבודה שללה בשצף קצף אפשרות של מדינה פלסטינית. ותשימו לב, עד 1977 שללו את זה גולדה מאיר, רבין ושמעון פרס, שהיה נץ עוד יותר מרבין. באותם ימים הוא הקים מתנחלויות במקומות שתוכנית אלון עמדה למסור לירדן והיה אם יהיה הסכם. אחר כך הוא שינה את דעתו. אז א', אוטונומיה לתושבים. לא לשטח, כי זה משמעו כאילו הסכמה למדינה פלסטינית. הנושא השני, אמרתי ביטחון. אנחנו ניתן להם אוטונומיה. מי יגונן על ערי ישראל ותושביה? מי יגונן? האוטונומיה תילחם בטרור? תיאבק נגד הטרור? לא עולה על הדעת. לכן בגין במסע ומתן עמד בכל תוקף שצהל בתקופת האוטונומיה יישאר ביהודה ושומרון. והוא יהיה זה שיגן על אזרחי ישראל. ועכשיו השאלה, איך? אז תמיד, כדי להגיע להבנות, צריכים למצוא נוסחאות. אומרים שצהל ייסוג, ותהיה פריסה מחודשת שלו. זאת אומרת שצהל נשאר ביהודה ושומרון. ואני רוצה להגיד לכם, שבגין עמד לא רק על תקופת האוטונומיה, אלא כפי שנאמר שם בהסכם, and beyond. כלומר,
שהאוטונומ... ש... אזרח... צהל יישאר ביהודה ושומרון, נכון, במקומות של פריסה מחודשת, גם אחרי שאולי יהיה הסכם בתום 5 השנים. עכשיו, ז'בוטינסקי דיבר על אוטונומיה מתוך אמונה ותקווה שהיא רצופה והיא קבועה והיא נמשכת. פה מדובר על אוטונומיה רק ל5 שנים. לא עולה על הדעת שאפשר היה להסכים, שמצרים תסכים לאוטונומיה לעד. כי הם יראו כבוגדים באוכלוסייה מה שקראו הפלסטינית. לכן הוסכם שהאוטונומיה תהיה ל5 שנים, ושיתנהל בסופה, החל מהשנה השלישית, מסע ומתן להסדר קבע. בגין הודיע שלא יהיה מקום לספק שכאשר יתנהל המסע ומתן על הסדר הקבע, ישראל תדרוש. הוא בלי ספק הבין וחשב וידע שזה לא יתקבל. ישראל תדרוש לספח את יהודה ושומרון לריבונותה. אמר את זה. מכאן המסקנה שמה שהוא חשב, אמנם האוטונומיה היא ל5 שנים, לא יהיה הסכם טריטוריאלי, בתום 5 השנים, אז האוטונומיה תימשך. אני רוצה להגיד לכם, בכל הכבוד, כמי שתמך כמובן ברעיון האוטונומיה בכל ההצבעות שהיו בנושא זה, אני לא משוכנע שכעבור 5 שנים האוטונומיה הייתה נמשכת. כי, תסלחו לי, הציבור הערבי, יש שם תופעה באוכלוסייה, במנהיגות של הציבור הערבי, יש תופעה של הסרטה. והיו מסיתים רבים, ואולי אפילו טובים, אם יש כזה, באוכלוסייה הערבית, במנהיגות של אותו זמן, ואומרים, לא בא בחשבון, נפסיק את האוטונומיה, נמשיך מה שהיה קודם. אני לא יודע מה היה מתהווה, אבל ברור שזו הייתה כוונתו של בגין. הייתה עוד שאלה. מה לגבי ירושלים? מצרים עמדה בכל תוקף שמזרח ירושלים, היא לא היו משאלות על ירושלים של 1977 או של 67. לא הייתה משאלה כזאת, אבל הייתה משאלה, דרישה מצרית שזאת תהיה בירת האוטונומיה. ואז בגין דחה בכל תוקף, וכתב מכתב לקרטר, שהעביר אותו לסדאת, שירושלים סופחה למדינת ישראל, וכך יהיה לנצח נצחים. זה עובר. עכשיו, רבותיי, השאלה הכי קשה בנושא של האוטונומיה, זו השאלה, מה לגבי הצבעה? נכון, האוטונומיה לא יהיה לה לא יהיה לה בית, רשות מחוקקת, נקרא, לא בית מחוקקים, אלא רשות מחוקקת. היא לא יכולה לחוקק חוקים, תקנות, כן. נכון, אבל מה יהיה על הצבעה של תושבים? זה אפשרי, זה מתקבל על הדעת שאוכלוסייה של מיליונים תהיה מנועה מלהשתתף בבחירות? אז בגין אמר שתהיה להם זכות להחליט
אם הם רוצים להיות אזרחי ירדן, ואז הם יבחרו בירדן, ואם ירצו להיות אזרחי ישראל, יבחרו בישראל. ואני אומר ככה, בגין חשב שהם יבחרו בירדן, אבל לפי ההיכרות שלנו עם המנהיגות של האוכלוסייה הזאת, 100% יגידו שהם רוצים אזרחות ישראלית, וזה כדי לקרקע ולהרוס את מדינת ישראל מן היסוד. כי אז היו בשלב ראשון 3-4 מיליון פלסטינים, כשאנחנו עוד לא היינו 6 מיליון פלוס. תשימו לב. לכן זו הייתה הבעיה הכי קשה, שלא נמצא לה פתרון מוסכם. ופה היה קם העולם ומאשים אותנו בדרום אפריקה. כבר היום מאשימים אותנו על זה שאנחנו נותנים להם, עושים להם רק טוב. בנסיבות של היעדר זכות להצביע לפרלמנט, זה לא היה סיכוי שאיזשהו גורם יקבל זאת. זו הייתה אולי הבעיה המרכזית של נושא האוטונומיה. עכשיו תשאלו אותי, היה הרעיון, הוא לא קרם אור וגידים. הייתה ועדת שרים שבגין מינה לנהל מסע ומתן, ואני חייב לומר שהמצרים שמו בוועדה שלהם את ראשי הראשים של ממשלת מצרים. היה דוקטור מוסטפא חליל ראש הממשלה, והיה סגן ראש הממשלה כמאל חסן רלי עלי, שהיה גם שר הביטחון של מצרים, והיה בוטרוס גלי, צמרת הצמרת. בגין מינה את דוקטור בורג מתוך זה שהוא יותר שמח עליו מאשר על משה דיין ועזר ויצמן לנהל את המסע ומתן ואת עבדכם, וניהלנו מסע ומתן. היה גם תקופה מסוימת שמואל תמיר, כשהוא היה חבר הממשלה לפני פרישתו. התנהל מסע ומתן מאוד נעים, באווירה יוצאת מן הכלל. כמה שנים, פעם בישראל, פעם במצרים. מה קרה במסע ומתן? שתי שאלות. א', למה לא הגענו להסכמות? ב', למה הוא נפסק? ובזה אני מסיים. כשאמרתי נפסק, זה אומר סיום. זה דווקא מעניין. א', מצרים במסע ומתן העמידה עמדות, אנחנו הגשנו הצעה מפורטת מהי אוטונומיה. הצעה כללה סמכויות ענק, חקלאות, תעשייה, כל מה שאתם רוצים, חוץ מבית מחוקקים וחוץ ממדיניות חוץ, וכינון משטרה חזקה של אוטונומיה, חס ושלום לא צבא. הגשנו הצעה. לפי מה שההסכם על האוטונומיה ציווה אותנו, המצרים התחילו לתת פירושים לא ריאליים להסכם שנחתם בקמפ דיוויד, והם בסופו של דבר העלו הצעות מאוד לא קבילות. המסע ומתן נועל קודם בתקופת סדאת, אחר כך בתקופת מובארק, היו לנו פגישות עם שניהם, ואם כן השאלה, מה קרה שהופסק? המצרים, מובארק, החליט להפסיק את המסע ומתן. אני לא יכול היום לומר בוודאות על שום מה הופסק המסע ומתן, מפני שזה אפשרי, שמובארק אמר, מה לי כל הצרה הזאת? תעזבו אותי, מה אני צריך לטפל? אני אגיע להסכם, הם לא יקבלו, זה יהיה בושה,
למצרים, וזה לא בא בחשבון. או שמה, כבר היה לו איתות, אתה עמל לשווא, לא נקבל. אז הוא אמר, אם ככה נפסיק. כך נפסק המסע המתן. אמרתי שאני אפסיק לדבר, אבל אני מציג שאלה לכם. האם אתם מעלים על דעתכם שאם תוצא היום הצעה לכונן אוטונומיה ביהודה ושומרון, במתכונת של בגין, הוא אפילו ברמה גבוהה יותר. האם זה יהיה, זאת תהיה הצעה קבילה? האם יגידו אשרנו שהגענו לזה? התשובה חס ושלום מפני... התשובה היא לא, לא עניין שלא רלוונטי. התשובה היא אחרי שהעולם אומר שתי מדינות לשני עמים, שמדינת ישראל על ידי ראש ממשלתה אומר שתי מדינות לשני עמים. ואני לא אמרתי שאני שולל את מה שהוא אמר, אני רק מציין. האם עולה על הדעת שיקום ציבור ערבי ויאמר אנחנו מוכנים לפחות? לא עולה על הדעת. לכן זה שאדון בנט שיודע לדבר הרבה ולא תמיד הדיבורים כל כך רצויים ומועילים אומר אוטונומיה עכשיו, אלה דברים חסרי יסוד. אני מאחל לכם ערב טוב ומבורך.